ברוכים הבאים לשלום הצ'לה, מסיבת הרווקות של שלומית מלכה. הצימר המפנק ביישוב שבי ציון שבגליל המערבי פוטוגני במיוחד עכשיו. חבורת הדוגמניות היפה הגיעה לשם אתמול בערב, לשלושה ימים של ביקיני, שמש ואלכוהול, שיגרפו המון לייקים באינסטגרם. את החצר ליד הבריכה קישטו זרי פרחים מעוצבים, הקלה לעתיד שתתה שמפניה ממותגת עם השם שלה, וכל אורחת קיבלה כובע אישי. לקלה, אתם כבר יודעים שקוראים דובי, כן? לסופה שנשי הזה הגיעו 16 חברות, מלכות היופי במילי רן כהנר ושביט ויזל, הדוגמניות קורל סימנוביץ' ויערה בן בנישתי, מאיה ורטיימר שרק התחתנה בעצמה בשבוע שעבר, מאמנת הכושר של כולן ליקי, גם דנה שלנו שם, ועוד כמה חברות ילדות. בלוז הפעילות שהתחיל אמש, הרבה אוכל טוב, בריכה, שיזוף בשמש של תחילת הקיץ וריקודים, על המוזיקה הדי-ג'יי דלית רצ'סטר שמוציאה בקלות אינטוזים מהקלה, שבטח יסמכו את דובי החתן שלה. This is so weird.